אהלן, קוראים לי קרן, וכחלק מיוזמה של ארגון נחת, אני כאן הבאתי לכם היום קטע שאני חושב שהוא ממש יפה מהתנ"ך, שישמח אתכם. אז הנביא ירמיהו הוא נביא בתקופה לא קלה, הוא נביא בתקופה מאוד קשה, יש לו הרבה נבואות חורבן ותוכחה לעם ישראל, ולמרות הכל הוא מתחיל ממש אחרי שמציגים אותו בנבואה הראשונה, הוא מתחיל מהטוב. הוא מתחיל מנבואת נחמה. בוא נקרא. ויהי דבר אדוני אלי לאמור. הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור. כה אמר אדוני, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך. לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. כלומר, לא משנה מה עם ישראל יעשה, מה יקרה לנו, השם איתנו. והוא תמיד יהיה איתנו, הוא זוכר לנו את כל הטוב, והוא דואג לנו.